מצווה אחת יכולה להכריע את הקאפ לצד השני. חס ושלום, אם מגיע עונש, מגיע חולי חס ושלום, מגיע תאונה חלילה, מגיע בר מינן חמור מכל מוות, מגיע עוני, מגיע לא יודע מה שלא נדע, תק, מצווה אחת שינתה את כל המאזן, רבותיי, מקצה לקצה. אנחנו לא מבינים, אני אמרתי לכם, זה לא אני אמרתי, בזמנו אחי הרב דניאל, השם ישמור אותו, סיפר, שאילן פקר הוא אחד מהאוסטרולוגים הגדולים, באמת הוא מבין הרבה. הוא היה כותב הורוסקופים, חזר בתשובה לגמרי, ממש חרדי. הוא אמר, אם אדם היה רואה את מה שאני רואה, היה חוזר בתשובה, אמרו לו, מה אתה רואה? אמר, אם אדם היה רואה בן אדם, מה כתוב עליו בכוכבים, מה הם אומרים עליו, לפני שהוא חוזר בתשובה, ומה אחרי שהוא חוזר בתשובה, איך כל המערכת משתנה לטובה, אין מצב שלה חוזר בתשובה. זה המילים שלו. כי ישראל מעל המזל, יהודי זה היחידי שיכול לשנות את המזל, מקצה לקצה. איך הגמרא מסכת שבת מספרת על שמואל? שמואל האמורה שהיה אומר על עצמו, אני מכיר את השמיים, הוא היה בקיא באסטרולוגיה ברמות שאין דברים כאלה. היה אומר, נהירין לי שבילין דרקיע כשבילין דנהרדיה. אני מכיר את השבילים ברקיע כמו הדרך הביתה שלי. כמו העיר שלי, אני מכיר אותם על כף היד. יום אחד היה איזה גוי אחד שקראו לו אבלט, הוא גם היה חוזה בכוכבים, והוא פגש את שמואל. אתם יודעים, הגויים היו מבינים לעשות הרבה משחקים עם חכמי ישראל, לראות מי מבין יותר. איפה הגויים? אפילו לא בנעליים של חכמי ישראל. אמר לו אבלט שהיה חכם עצום בחוכמת האסטרולוגיה. אמר לו, אתם היהודים אומרים שישראל מעל המזל. איזה מעל המזל? יש דבר כזה, זה כוכבים מדברים. אמר לו, כוכבים מדברים, ואנחנו שותמים להם את הפה. אמר לו, איך? אמר לו, יש מצוות. מצוות? מה איזה מצוות, אדוני? הכוכב אומר שבן אדם הזה מת ומת. אמר לו, לא. בדיוק עובר שם יהודי, רבותיי, מן השמיים. איזה סדר מופתי. עובר יהודי, חוטב עצים, קבוצה של חוטבי עצים, מסתכל אבלט ואומר לו, שמואל, הנה, אתה רואה את זה? אתה רואה מה שאני רואה? אומר לו, כן. מה אנחנו רואים? הוא היום מת. מה לו, אתה רואה? אמר לו, בטח שאני רואה, אני רואה יותר טוב ממך. אתה עוור עם משקפיים של ריתוך. אני רואה יותר טוב ממך, יא אבל. בטח שאני רואה. אמר לו, אתה אומר שיש מצב שהוא חוזר? אמר לו, יהודי, יש מצב שהוא חוזר. אמר לו, בוא נשב פה נמתין. הם נשארים שם, כמובן שמואל יושב לומד, הגוי מתעסק בשטויות שלו. מגיעה השעה שהם חוזרים. חוזרים, והגוי מצפה לראות שיירה של 10, יש 9. הוא מסתכל. בוא'נה, 10, וואלה. כתוב שהוא מת אבל. יש מודעות. על הכוכב מודעת אבל. היום הלווייתו של פלוני, בן פלוני. אילו, בוא נעשה הלוויה. תראה אותו, אוכל במבה. שמואל, אתה רואה מה שאני רואה? אמרתי לך, יותר טוב ממך, אווה, רואה, הנה הוא. אמרתי לך? לא, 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 אני לא מבין. אתה תספר לי איך זה עובד. אמר לו בוא ביחד. אמר לו שמואל, בואי נבוא, בוא, בוא. מה אתה רוצה, כבוד הרב, מה עשיתי? בואי לבוא. תן לי רגע את המסע של העצים שיש לך על הגב. פתח אותו, היה שם בפנים נחש הרסי כזה, אורך מת. אמר לו, זה היה צריך להרוג אותך. רגע, אתה חי. הלך, היה כתוב לך בכוכבים, היום אתה מת. מה אתה אומר? מה עשיתי? מה עוד תגיד לי? אתה עכשיו תספר לי מה עשית. מה עשית שנשארת חי? אמר לו, אני אגיד לך את האמת. מה עשיתי? אנחנו כל יום, יש לנו מנהג, אנחנו הולכים לחטוב עצים וכולם מביאים בתרמיל אוכל. הגענו לעבודה, חטבנו עצים, והיום היה התור שלי לערוך את השולחן, לקחת את האוכל מכולם מהתיקים, מהתרמילים, ולהניח לכל אחד את האוכל שלו. וראיתי שאחד החברים לא הביא אוכל, הוא כזה, אני אין לו אוכל, ופחדתי שהוא יתבייש. לקחתי את האוכל שלי, שמתי לו, שאלו אותי איפה שלך, אמרתי, אכלתי עד שבאתם. אמר לו, שמואל, הפרוסה הזאת השאירה אותך חי, הוא צדקה תציל ממוות. אמר לו, שמואל, לאבלט, שמעת דוקטור אבלט? פרופסור? יש אלוקים בשמיים, לוקח את הכוכב, עושה לו וופ! נהיה כוכב חדש. הבנת? אנחנו יהודים! אנחנו לא תלויים בכוכבים! הגויים תלויים בכוכבים, יש להם כוכבי זמר, הוא תלוי בכוכב כזה, כוכב ההוא. לנו אין כוכבים, לנו יש קידוש לבנה, אח שלי. אנחנו עומדים כשם שאני עומד כנגדך, ואין יכול להיגע בך, כך אם ירקדו אחרים כנגדנו להזיקנו, לא יוכלו להיגע בנו, ולא עשו בנו שום רושם. למה אם הוא לא עושה עליי רושם גם ככה, הוא לא עושה עליי פוזה עם כל הדאווין שלו, ועם הבלורית שלו, ועם העגיל שלו, ועם הריקודים שלו, ברקדס, והוא עושה סלטות כמו בייגלה, אני לא רואה אותו בעיניים. אז ממילא הוא לא יכול להיגע בי, הבנת? אם אני לא מזיז לי, אז הוא לא מזיז לי גם להזיק לי. הן עם לבדד ישכון ובגויים לא התחשב. מה מביא עוד סיפור עם רבי עקיבא? אמרו לרבי עקיבא, הבת שלך ביום של החתונה שלה מתה. זהו, כוכבים, מתה. אתם יודעים איזה פסה זה רבי עקיבא? הבת שלו מתה בחתונה? מספרת הגמרא שהייתה החתונה, נגמרה החתונה ורבי עקיבא הולך הביתה, שמח הבת שלו התחתנה, אבל הוא יודע עוד מה דלוויה, אבל הוא חושב מה יהיה, בוא נראה מה יהיה.
משפרת הגמרא בבוקר, רבי עקיבא מהר נגמר בבוקר, איך הוא בא בבוקר, הוא דופק בדלת של הבת שלו, הבת שלו פותחת על דלת. מה קרה אבא? את חיה? למה אבא, למה? שאני לא אחיה, מה היה טילים בלילה ולא ידעתי? אמר לה, לא טילים, היה טעילים היה. אני לא ישנתי בלילה, איך את חיה ביתי? למה אבא? אמר לה, היא צריכה למות הלילה. אולי תספר לי ביתי, מה עשית בלילה אתמול בחתונה? אמר לו, אבא, נגיד לך את האמת? היה חתונה, היה שמח, כולם התעסקו עם כולם, נכנס עני אחד, אף אחד לא השגיח בו. עזבתי את החתונה, עזבתי את הרוקדות, עזבתי את הכל, הלכתי אליו, אמרתי לו בוא, סידרתי לו צלחת, הבאתי לו אוכל, הבאתי לו לחמניה, הבאתי לו שתייה, הבאתי לו הכל, נתק אותו לדלת ידיים, חזר, אכלתי אותו. אמר לה ביתי, זה יחיה אותך, בואי ונראה, איפה הסיכה שלך? אמרה לו, אבא, הנה את הסיכה הזאת, יוצאת עם הראש שלי בתוך הקיר. משך רבי עקיבא את הסיכה, נחש בתוך הקיר, הסיכה שלה בתוך הראש שלו. אמר לה, זה היה צריך להרוג אותך. תפס מסערל. צדקת הציל ממוות. מעשה פעוד של עולם הזה, שקל. חצי שקל, כדי פרוטה. צדקת הציל ממוות. פעולה קטנה. כמה יכולה לסייע לפני. לא אחרי שבן אדם חולה ייתן חצי שקל ויחיה. אח שלי, תן צדקה לפני כן. ראיתי אחד מכתב של אחד מהאדמו"רים, הוא כותב ככה, תלמידיי, תקראו כל יום קצת תהילים, כל יום קצת זוהר. אני אגיד לכם למה. לפעמים, בן אדם יש לו חשבון בבנק, אז אם הוא לא יטפטף שם כל פעם קצת כסף, פתאום הוא יצטרך בוכתה, לא יהיה לו. אמר, כל יום תטפטף קצת, כי אם פתאום חס ושלום יש משהו גדול, איזה גזירה גדולה, באים בשמיים, בואי נה, יש לו במגירות מלא תהילים. יאללה, תשחררו אותו. יש לו לשלם. הוא אסף. הוא שם כל פעם קצת בחיסכון. חבר'ה, לחסוך. אתה הולך בדרך, מה זה להגיד שיר למעלות אשא עיני אל ההרים בעל פה? תגיד אותו 700 פעם. יש לך בעיה? שיר למעלות אשא עיני אל ההרים, ואין יבוא עזרי. לאט לאט. עזרי מי משהו עם השמלת. ואתה ועד עולם. שיר למעלות אשא עיני אל ההרים. אתה יודע עוד מזמור? תגידים אותו בעל פה. אתה מבין מה שזה? כל מילה זה נצח. מכלום, רבותיי, אפשר לעשות.